בזוהר הקדוש מובא מעשה, משל, על מלך אחד ששלח את בנו למרחקים. ושהיה שולח אחריו לראות איך הוא מתנהג, איך הוא מתנהג. הבן התרחק, שכח את המלך, שכח את מנהגי המלוכה, והתנהג כאדם פשוט, נפל לאן שנפל, עבר עליו מה שעבר עליו. יום אחד בא אליו אדם ואמר לו, אתה יודע, אני הייתי מציע לך, תחזור לאבא שלך המלך. אמר לו הבן, אבל אבא שלי כועס עליי, איך אני אחזור אליו? אמר לו, לא משנה, תקבל על עצמך. והוא, מפחד כעסו של אביו, לא חזר. עבר זמן, בא אליו אדם אחר, ואמר לו, למה שלא תחזור לארמון המלוכה? שם זה הבית שלך. אמר לו, אבל אני מפחד שאבא שלי יכעס עליי, בפרט שעשיתי כל כך הרבה דברים לא טובים. אמר לו, אבא שלך יכעס עליך? אתה יודע, אני בקשר עם אבא שלך, אני מדבר אליו, אתה יודע כמה הוא מתגעגע אליך? אתה יודע כמה הוא אוהב אותך? רק מגודל האהבה והגעגועים שיש לו אליך, שתבוא הביתה וישכח את הכל. אמר הבן, אם כך, אני חוזר. עד כאן זה המעשה והמשל שמובא בזוהר הקדוש. המשל זה עלינו. אנחנו התרחקנו, אנחנו בני מלכים, כל יהודי הוא בן מלך. התרחקנו מארמון המלוכה. כשבאים ומוכחים אותנו באופן ש... אומרים, מגלים לנו כמה שכועסים עלינו בשמיים, אין לנו כוח להתקרב לקדוש ברוך הוא. אבל כשמעוררים, כשאנחנו מעוררים בעצמנו, אם בשיחות חברים, אם בהתחזקות של כל אדם בפני עצמו, לזכור את גודל האהבה שיש לקדוש ברוך הוא לכל יהודי, כמה השכינה בוכה, וכמה היא מצטערת על כל יהודי שרחוק. שיהודי רחוק מתקרב, השמחה שזה עושה למעלה, היא כל כך גדולה, שהאהבה תכפר על כל הפשעים, וכל השערים וכל הדלתות נפתחים. לכן, ההתבוננות שלנו היום צריכה ללכת הרבה יותר עם נקודה של הקשר והחיבור של האהבה שיש בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, לכל יהודי, לא משנה לאיפה בן אדם הגיע, גם אם הוא יתרחק על, למרחקים שאנחנו לא יכולים לשער, צריך לדעת, אדרבה, מי שבא ממקום יותר רחוק ומתקרב, הגודל השמחה שהוא עושה אצל הקדוש ברוך הוא בכל העולמות היא כל כך גדולה, שמכוח השמחה הזאת שהוא משמח את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מוכל על הכל. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.